זה תחילה של משהו, זאת אומרת, זה העוגנים שאנחנו רגילים שהם חייבים לעבוד גם כשיש מלחמה. להגיד לך שנעים להיות פה כשאת שומעת את צהל נלחם פנימה ואת שומעת את המלחמה, לי באופן אישי מאוד קשה. כי מחר בבוקר, בשש בבוקר, יגיעו ההודעות. ההודעות של עוד משפחות שכולות, כי אנחנו שומעים את המלחמה, אנחנו יודעים. ומה שנותר לנו זה רק לחבק אותם ולהגיד להם שבזכות הילדים האלה, המדהימים האלה, אנחנו יכולים לחזור לברי מי שחוזר. צבע אדום עכשיו. יש צבע אדום, אנחנו נתפוס מחסה. כן, אנחנו רואים באמצע ראיון שם בבארי את רותם גולן שלנו, רצה לתפוס מחסה יחד עם חיים ילין. אנחנו מקווים שהכל שם בסדר, ואנחנו כמובן נחזור להתעדכן עוד מעט שם מבארי.